מה זה כל המיינדפולנס הזה שכולם מדברים עליו, ואיך הוא משפיע על הגוף והמוח שלנו ועל בריאות נפשית? מיינדפולנס זה שם כולל לקבוצה של תרגולים מוחיים שהמקור שלהם במסורת הבודהיסטית, והמטרה שלהם לסייע לנו להתמודד עם האתגרים של החיים. במחקר שערכנו, בדקנו את ההשפעה של סדנת מיינדפולנס בת 8 שבועות. חילקנו את משתתפי הניסוי לשתי קבוצות, כאלה שעברו את הסדנה וכאלה שלא עברו אותה. כולם הגיעו למעבדה לפני הסדנה ואחרי הסדנה וענו על שאלונים שבודקים רווחה נפשית. חיברנו אותם לגלאים שבודקים את העוררות הגופנית שלהם, למשל גלאים של קצב לב, כלומר אקג. אחר כך אימנו אותם על שתי אסטרטגיות לביסות רגשות. הראשונה, אסטרטגיית הערכה מחדש. באסטרטגיה הזאת הם התבקשו לנסות להתמודד עם סיטואציה שלילית בצורה שתאפשר להם לבסט את הרגשות. האסטרטגיה השנייה הייתה הסחה. כאן הם התבקשו לחשוב על משהו אחר ולהסיח את דעתם מהסיטואציה השלילית. במסגרת הניסוי שלנו, הראינו להם תמונות שמעוררות רגשות שליליים בעוצמות משתנות, וביקשנו מהם לבחור את האסטרטגיה הנכונה ביותר עבורם בכל פעם. מצאנו שרק אצל אלו שעברו את סדנת המיינדפולנס, השינויים בקצב הלב הצליחו לנבא איזו אסטרטגיה הם יבחרו. בנוסף מצאנו שככל שקצב הלב הבחין טוב יותר בין מצבים רגשיים שונים, כך אנשים דיווחו על רווחה נפשית גבוהה יותר. ממחקרים קודמים בתחום הפסיכולוגיה עולה שהיכולת של אדם לעבור מאסטרטגיה אחת לשנייה, בהתאם לסיטואציות המשתנות בחייו, היא המפתח לבריאות נפשית. בסדנת מיינדפולנס, אנשים מתאמנים על איך להפנות תשומת לב לחוויה הגופנית והמנטלית שלהם, והממצאים של המחקר מראים שסדנה כזאת יכולה להעצים את ההשפעה על קבלת החלטות רגשית ודרכי התמודדות בחיים. וזו כנראה אחת הסיבות שלתרגול מוחי כזה יש השפעות כל כך טובות על בריאות ורווחה נפשית של אנשים.